מעשר א', טוב, מזמור שדוד אומר שהם נלחמים עם אדום, ארם, כן, אז יש פה רש"י מאוד מעניין, אני אקרא לכם קצת, אומר ככה, אז שנייה, הוא אומר, מכתם לדוד, מה זה השושן הזה? על עדותן של סנהדרין שנמשלו לשושנה, שנאמר, שוררך אגן הסהר וגומר, סוגה בשושנים. כן, סוגה בשושנים נאמר על הסנהדרין, דרשו חז"ל את זה. מה קשור פה סנהדרין? כשנצרח שילמדו מה יעשה, כשנלחם עם ארם נהריים, ושלח את יואב עליהם, אמרו לו ליואב, תראו מה זה. אמרו הארמים ליואב. מה, אתה מפר שבועה? תראו מה זה. ולא היה יודע מה להשיב. זה מה זה מצב מדהים? בא לו אצל דוד, אמר לדוד, כך אמרו לי בני ארם. מי זה היה? מי זה שם? יואב אמר? יואב, כן. באו ושאלו את סנהדרין. טוב, שאלה לסנהדרין, יש פה בעיה, מצד אחד יש ברית. אמרו להם, ולא הם עברו תחילה את השבועה. שנאמר, מן ארם ינחני בלק מלך מואב, ועוד כושן רשעתיים ארמי היה. בקיצור, אתה לא יכול לעשות הסכם חד צדדי. לכם מותר לפגוע בנו ולנו אסור לפגוע בכם. נכון? אז הדברים גם נכונים להיום לכל מיני עניינים, אבל לא נאריך. ממשיך. בעצתו את ארם נהריים ואת ארם צובה. וישב יואב ויך את אדום בגי מלח, שניהם עשר א', טוב, יש פה חז"ל, 12, מקום אחר כתוב 18, טוב, על כל פנים, מה התירוץ? בהתחלה הרגו 12, ואחר כך יואב הרגו את 6. עכשיו פה, יש, עוד פעם, אני באמת רוצה לקצר, אבל הפסוקים פה, יש שלוש אפשרויות לפרש אותם. יש מי שמפרש אותם, כי עכשיו דוד ניצח. אז יש מי מפרש, כי עכשיו הפסוק, אם זה נחתנו, פרצתנו, ענפת, שובב לנו. אז יש מי שמסביר את זה, כאילו שהכוונה, תוך כדי, עכשיו היה קשה, אבל אז, בסוף היה בסדר, כאילו זה על עכשיו. יש מי שמסביר שכן, אחרי שמי מי שכבר ברוח הקודש, על העתיד. לא יודע בדיוק. כן. יש אומרים שבעצם, אנחנו ניצחנו, אבל עכשיו הוא רואה ברוח הקודש את האיסורים שעתידים לעבור על עם ישראל מאדום, מארם. אז הוא כבר מתפלל על זה, ויש אמור עבור, כאילו זה תיאור על העבר, כן, על הכאב שהיה, ועכשיו, טוב. אלוהים, זה נחתנו, פרצתנו, ענבת, תשובב לנו. כן, אז עוד פעם, זה היה כתוב בפירושים, אבל תשובב לנו, אפשר להגיד, אחרי שכעסת, בסופו של דבר, שבת אותנו, שובבת אותנו, הראת לנו פנים נעימות. תשובב לנו זה דבר חיובי? אז ככה אפשר להבין, כן. כאילו, השבת אותנו, כאילו. כאילו, אחרי הנפת, אז תשובב. נכון. הרעשת ארץ, פצמתה, כמו, כן, לבקוע אותה. רפה שבריה חימתה, תרפא אותה, כי הכל מתמוטט, כן? בקיצור, אנחנו, אין לנו מרגישים שהארץ נבקעת, אין לנו על מה לעמוד. הראית עמך קשה. השקיטנו יין תרעלה, ממש ביטויים קשים וכואבים שאנחנו לצערנו חווינו אותם בשמיני עצרת. נתת ליראיך נס להתנוסס מפני קושת סלע. אז גם פה אפשר להבין בהרבה אפשרות מה הביטוי פה. נס, יכול להיות דגל, כאילו, הפוך, כאילו רמת אותם, אפשר להגיד, הפוך, הייתי מסבירים. זאת אומרת, ניסיון, כלומר. חלק מהכאב, נתת לי נס, ניסיון להתנוסס, כאילו לסבול בניסיונות. מפני קושי זה מפני האמת שלך, ואתה, כן, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, ותרו מעוי, השם יוציא לנו. אבל אפשר להבין הפוך כאן, נתת לי נס להתנוסס, ובסופו של דבר אתה עושה הכל לגדל את עם ישראל. מפני קושי זה, כי אתה אלוהים אמת, זוכר ברית אבות,
כן. זה לא סותר, אבל זה משלים. כן, כן, נכון, נכון. כל ניסיון, הם אומרים את האדם. למען יחלצון ידידיך, הושיע ימינך, וענני. כן, פסוק שאנחנו מזכירים הרבה, שהוא מעורר הרבה רחמי שמיים, כי אנחנו בעצם, אנחנו מתפללים, תראה את הבנים שלך, למען יחלצון ידידיך, זה הידידים שלך, זה האהובים שלך. הושיע ימינך, כן, מה זה ימינך? כאילו, כשהאויבים שלנו מכים בנו, זה כאילו הימין של הקדוש ברוך הוא קשורה כאילו אחורה. וכך, כן, ימינו אחור. הושיע ימינך, תרים כבר, תגלה. כמו שעכשיו הקדוש ברוך הוא נותן עוז לעם ישראל, שבר את האויבים שלנו, זה הושיע ימינך, זה אנחנו מתפללים. שבר את האויבים. אלוהים, דיבר בקודשו, אלוזה, החלקה שכם, ועמק סוכות המדה. טוב, כל מילה פה וכל באמת הפרשנים, אפשר לקחת זה הרבה מקומות. אבל פה מר שטיינזץ, הוא מבין שזה לוקח את התיאור של השמחה, של הניצחון. הוא דיבר בקודשו, אלוזה. כי הוא כן, עשה, הושע ימינו. ואלוזה, חלקה שכם, שכם זה העיר, העיר שכם, להנחיל את הארץ. ועמק סוכות המדד, כי זה גם איזשהו מקום. נכון, כתוב סוכות. יעבור נעשה סוכות. בדיוק, הכל נעשה סוכות, בדיוק. אבל נראה לי מעבר הדן המזרחי, סוכות. יש באזור הבקעה משהו נקרא. נכון, נכון, אין סוכות. כן, נכון. אחלה מעיין, השתבח שמו, חסד השם. לי גלעד, כאילו, מקומות שבעצם כשאנחנו הנחיל לנו את הארץ, לי גלעד ולי מנשה. ואפרים. ואפרים מעוז ראשי, יהודה מחוקקי. כן, פה גם נותן שבח ליהודה שהוא ראה את החוקים, את התורה, המלכות. מואב, סיר רחצי, כן, הוא מבוזה כמו הסיר שרוחצים בו. על אדום משליך נעלי. עליי, פלשת התרועי. פלשת, הפלסטינים, ישברו, התרועי. אנחנו פה תפילות חזקות, השתבח שמה. מי יובילני עיר מצור? מי נחני עד אדום? מי נתן לי את עשיית הדשמי העצומה הזאת לפרק את הצורה לאויבים שלנו? הלא אתה אלוהים, שבעבר זה נחתנו, ולא תצא אלוהים בצבאותינו, כי זה תיאור, עוד פעם, חלק מפרשים, כאילו שמה שהיה בעבר, הנה, אמרתי את זה, אני רואה פה עכשיו מפורש את זה, בעבר זה נחתנו, לא יצא לנו צבאותינו, הבא לנו עזרת מצער, ושב תשועת אדם, כן? תתן לנו עזרה, ושלא נבטח חלילה בתשועת אדם. לא בארצות הברית, לא באום שמום, לא באף אחד. שב תשועת אדם. באלוהים נעשה חיל, והוא יבוס צרינו, יראו עינינו וישמח ליבנו, וכן יהי רצון לנו על המאיר. אמן. טוב, יש עוד מדרשים על זה.